כולנו שמענו את האסון שקרה במיאמי, שמלון קרס וקבר תחתיו עשרות, אולי מאות אנשים, וחלקם יהודים. יכול להיות שיש מישהו מאיתנו שלא כואב את זה כמו האסון במירון. למה? כתוב, ומי כעמך, כישראל גוי אחד בארץ. ובארץ אנחנו יודעים, עם ישראל מרגיש אחד. כשאחד נפצע, כולם כואבים. וטוב, טוב שכך. זה ממש כמו מעין מעמד הר סיני, שהיינו כאיש אחד בלב אחד. אבל יהודי חוץ לארץ, אולי יש מאיתנו כאלה שפחות מרגישים. וזה פשוט דבר שצריך לעשות עליו תשובה גדולה. אנחנו צריכים להרגיש אותם בכל ליבנו ונפשנו. כשלנו יש צרה פה בארץ ישראל, הם עוזרים לנו. אני לא יודע אם אנשים יודעים כמה מאות מיליונים, הרבה יותר אני חושב, של צדקות ותרומות נתנו יהודי ארצות הברית כאן בארץ ישראל, גם בשביל הצבא, גם בשביל מוסדות תורה, מאז, לא מקום המדינה, עוד לפני קום המדינה, להתיישבות, לחזק את ההתיישבות, למה לא? כל דבר, כל דבר. להקים את האוניברסיטאות, הכל, הכל, לכל דבר הם תורמים. ממש, הם מרגישים איתנו אחד. עכשיו שהם בצרה, אנחנו צריכים להתפלל עליהם בכל ליבנו ונפשנו. הקדוש ברוך הוא יעשה להם טוב, יעשה להם ברכה, יביא להם שמחה. שהקדוש ברוך הוא יברך אותם, אחינו הם, אחינו כל בית ישראל, אשורים בצרה, המקום ירחם עליהם, יהיה להם ברכה, ינחם אותם מכאבם ומאבלם, אמן ואמן.